חברים, אנחנו כאן בקו הים, גן אירועים חדש שבנוי ממש על רצועת החוף בבת ים, ראשון לציון. המקום הכי יפה שיש לדעתי כיום על מנת לעשות בו אירוע. זה לעשות פה פשוט חתונה שהיא מושלמת. זה החלל של אזור הרחבה בעצם. ניתן לעשות כאן שני רחבות ריקודים, זה אחד וזאת השנייה. גם השירותים וגם אירועים. יש פה תאורה שאנחנו הולכים לבנות על המקום. יש פה עמודי תאורה מדהימים שבהם בעצם הולכת להתקן פה כל הנושא של תאורת המקום ברמת שטיפה של כמה צבעים שאנחנו רוצים ללא הגבלה. סאונד, מערכת סאונד ממש ברמה הגבוהה ביותר בישראל כיום. לא היה חוף שהשקיעו בו הגברות ותאורה ברמה כזאת. מה שאנחנו הולכים לעשות פה זה ממש הצגה. להערכתי זה יהיה פה אחד המקומות הנחשבים בישראל לעשות בו אירועים. וזהו, ואנחנו בפרויקט חדש מדהים. אתם מוזמנים לבוא לראות. כמובן שאתם תהיו מוזמנים לפרזנטציה של המקום עצמו. הרצועת חוף פה היא ממש מעבר לדמיון, ברמה של גן אירועים מאוד יוקרתי שנמצא בטבע על הים. עד כאן הייתם רון בובליל, אוהב אתכם, מקווה לראות אתכם